בפייסבוק על תרגיל 11, אבל מסתבר התחלתי להקליט וזה היה בלי סאונד, אז אני חוזרת על זה, אנחנו בשאלה 11 מהתרגיל בית. בסדר, אז אני מקווה שאתם רואים את העכבר, אולי אני אעבוד עם זה. אז יש לנו לוג x של 4, אני מעבירה קודם לבסיס 2, אחר כך נפתור את זה עם בסיס x. אז לוג x של 4 זה לוג 2 של 4 חלקי לוג 2 של x. 4 זה 2 בריבוע, וה-2 עובר הצידה. לוג 2 של 16, 16 זה 2 ברביעית, חלקי לוג 2 של x. סליחה, אם אני מעבירה לבסיס 2, זה לוג 2 של 16, חלקי לוג 2 של 2x. ובצד ימין יש לי לוג 2 של 4x, לחלק ללוג 2 של 4096, שזה 2 בחזקת 12. אז פה יש לי 2 כפול 1, במחובר הזה, לחלק ל-t, לוג 2 של x זה t, כפול 4, לחלק ללוג 2 של 2 ועוד לוג 2 של x, אז לוג 2 של x זה t, ולוג 2 של 2 זה 1, אז 1 ועוד t, שווה 12 כפול לוג 2 של 2, שזה 12, לחלק ללוג 2 של 4, שזה 2, ועוד לוג 2 של x, שזה t. מקבלים את המשוואה הזאת ב-t, וזה כבר משוואה ריבועית, בסדר? עושים, מכפילים ב-t כפול 1 ועוד t כפול 2 ועוד t, ופה אני כבר לא אפרט, אתם יכולים שנייה לעשות פאוס, ולראות פה את הפתרון של המשוואה, פתרון רגיל, נוסחת כן, שורשים, ויש שני שורשים, t שווה 1, ו-t שווה מינוס 4 חלקי 3, t שווה 1, לוג 2 של x שווה 1, x שווה 2 בחזקת 1, שזה 2, t שווה מינוס 4 חלקי 3, לוג 2 של x שווה מינוס 4 חלקי 3, x שווה ל-2 במינוס 4 חלקי 3, שזה 1 חלקי 2 ברביעית שורש 3, שזה 1 חלקי שורש שלישי של 16, ומה שבאמת עניין אתכם בכיתה ואמרתי שאני אראה זה מה קורה כשעוברים לבסיס x. אז זה אותו תרגיל שוב, והפעם אני עוברת לבסיס x, log x של 4, log x 16 לחלק ללוג x 2x, log x 4096, log x 4x. אז ה-2, 4 זה 2 בריבוע, 2 יוצא החוצה, יש לי 2 log x 2 כפול 4 log x 2 חלקי לוג x 4, כן, זה קודם עוד לוג x 2 ועוד לוג x של x, ועכשיו אני עוברת לאגף ימין, בואו נכתוב אותו. אגב, אני לא יודעת אם אמרתי את זה בסרטון הזה, אבל ההמלצה שלי היא כמובן לעבור לבסיס 2 ולא לעבור לבסיס x. אוקיי, אז יש לי פה את... יש לי קצת יותר דק משום מה. אוקיי, זה בסדר. סבבה. אז יש לי פה לוג x של 2 בחזקת 12, לחלק ללוג x של 4 ועוד לוג x של x. לוג x של 4 זה לוג x של 2 בריבוע, שזה 2 לוג x של 2, ולוג x של x זה הולך להיות ה-t שלנו. אז t שווה, סליחה, ללוג x של 2, זה ה-t שלנו, לכן אנחנו מקבלים פעמיים t, כן, זה t, 2t כפול 4t חלקי t ועוד 1, שווה ל-12t לחלק ל-2t ועוד 1. אז 2t כפול 4t חלקי t ועוד 1 שווה ל-12t לחלק ל-2t ועוד 1. וגם פה עושים מכנה משותף, שימו לב מה, רק מה יש לנו, יש לנו יש לנו 8t בריבוע לחלק ל-t ועוד 1 שווה 12t לחלק ל-2t ועוד 1. שימו לב שאת ה-t בריבוע הזה לא כדאי לצמצם, כי זה יכול כן, למחוק לנו תשובה. אם אתם רוצים לצמצם, אני תמיד אומרת, תעבירו אגף ותוציאו מחוץ לסוגריים. אבל קודם כל בואו נעשה מכנה משותף, או יותר נכון לכפול במכנים, t ועוד 1, אני כופלת שני אגפים ב-t ועוד 1, 2t ועוד 1. אז פה אני צריכה להכפיל ב-2t ועוד 1, ובאגף ימין אני צריכה להכפיל ב-t ועוד 1. בואו נראה מה אנחנו מקבלים. אנחנו מקבלים 8t בריבוע
כפול 2t ועוד 1 שווה ל-12t כפול t ועוד 1. קודם כל אפשר כבר לצמצם את שני האגפים ב-4, ואז אנחנו מקבלים 2t בריבוע כפול 2t ועוד 1 שווה ל-3t כפול t ועוד 1, ובמקום לפתוח סוגריים בואו נעביר אגף, אז 2t בריבוע כפול 2t ועוד 1 מינוס 3t כפול t ועוד 1 שווה 0, 4t בשלישית ועוד 2t בריבוע פחות 3t בריבוע פחות 3t שווה 0. ארבע t בשלישית מינוס t בריבוע מינוס 3t שווה 0, נוציא t בחוץ לסוגריים, t כפול 4t בריבוע מינוס t מינוס 3 שווה 0. אז פתרון אחד הוא ש-t שווה 0, t שווה 0 זה אומר שלוג בבסיס x של 2 שווה 0, זה אומר ש-2 שווה ל-x בחזקת 0 שזה 1, וזה כמובן לא פתרון שהוא אפשרי. 4t בריבוע מינוס t מינוס 3 זה משוואה ריבועית, t1 2 שווה למינוס b שזה 1, פלוס מינוס b בריבוע מינוס 4 כפול a כפול c, אז 48-49 לחלק ל-8, יש לנו 1 פלוס מינוס 7 חלקי 8, 1 פלוס 7 זה 8 חלקי 8 זה 1, 1 מינוס 7 זה מינוס 6 חלקי 8 זה מינוס 3 רבעים, אז אלה הפתרונות לנו, 1 ומינוס 3 רבעים. 1 אומר t שווה 1, אומר שלוג x של 2 שווה 1, זה אומר ש-x שווה 2. t שווה מינוס 3 רבעים, אומר שלוג x של 2 שווה מינוס 3 רבעים, זה אומר ש-2 שווה ל-x במינוס 3 רבעים. בואו נעלה בשלושה רבעים את שני אגפים במינוס. סליחה, אני מעלה בהופכי, אני רוצה להיפטר מהחזקה של ה-x. אז מינוס 4 שלישים, וגם פה מינוס 4 שלישים, אז x שווה ל-2 במינוס 4 שלישים, שזה בעצם כמו שקיבלנו קודם. 1 חלקי שורש שלישי של 16. אז שימו לב שמגיעים לאותה תשובה גם בדרך הזאת, אבל אתם רואים שזה קצת יותר פטלטל, נכון? אז כמו שאמרתי, וכמובן צריך לבדוק את התחום הגדרה שהוא בסדר, כי x לא יכול להיות 0, והביטויים שבבסיס, גם x חייב להיות גדול הביטויים שבבסיס צריכים להיות גדולים מ-0 ושונים מ-1, והביטויים שבתוך הלוג צריכים להיות גדולים מ-0, וזה מתקיים. אז בסדר, אלה שתי התשובות, אבל שוב, אם אתם רוצים לסבך את עצמכם ולשים x בבסיס, אז זה בסדר, אבל כן, אז קחו בחשבון שיש יותר דברים קטנים שצריך לשים לב. אז אם יש עוד שאלות, תודיעו לי.